Yeshiva World. Elohei HaRishonim, Ruach HaRoinim, Eloha Kol Berioiz, Adon Kol Toilodoiz, Ameul Ol Bechol HaRoinim. ובאלתר דור שוביץ, הוא היה מהמעמידים של הישיבה, אורסטר. הוא היה כל יום לוקח את הפושקה ודופק בין מינכן למיילה בביקסט הגדול, והיה אוסף כסף, והיה עוזר לרגנקים להחזיק את הישיבה. אז עוד לא היה את המקביות ההמוניות, ולהגיע ליעד זה ויעד זה. עבדו לי קשה מפרוטה לפרוטה, אספו כדי לקיים את הישיבה באור ישראל. היה רבי ספרסופסקי, היה רבי הקמינאים עליהם, גדולים, גדולים. בכל אופן, אז הוא אומר, שמעתי שיש פה שמחית של הבאלתר. הוא לא רוצה להגיד לו שיבה, הוא לא רוצה לספר לו, הרב דרשוביץ, תלמיד של בעל הכותבר, למה? כדי לא להפריח את הראש שיבה. אז הוא לא רוצה להגיד לו. נודע לו שהוא עושה אירוסין לבד, אומר, ובאלתר עושה שמחי בבית, אני אהיה פה, אני מגיע. הוא מיד הגיע, עלה את השלוש, נסע שתי אוטובוסים, עלה את השלוש קומות והגיע. ואתם בטח רוצים להבין מה יהי, אני אגיד לכם. כתוב בחז"ל, בריש יסבורו אלוהים את השמיים ואת הארץ. לא הניב לו עולם, אומר רש"י במקום, חז"ל, אלא בשביל תוירו שנקרא רישיס, שנאמר רישיס דרכוי. לא הניב לו עולם, אלא בשביל ישראל שנקראו רישיס, שנאמר רישיס תבוסוי. לא הניב לו עולם, עוד חז"ל, זה כבר רש"י לא מביא פה במקום, אבל זה נמצא במדרש. לא נברא העולם, אלא בשביל ביקורים שנקראו רישיס, שנאמר, הנה הביסי רישיס פרי, או אדומו, אשר לא זנב. שאר מיינקר, מייכי תייסי, מיילי תירה, מיילי ישראל, אבל ביקורים, זה מצווה מהתריה. מייכי תייסי שכל הקיום והבריאה, זה על מה? זה על ביקורים. פה הוא פתח וירחיל. שמה זה הביקורים? זה הקור עשה תוי וקודשו בריחו. להכיר תוי בו לקודש ברוך הוא. אה, בואי משלו אלו. הנה, נתת לי